מקשיבים ולא שופטים. נכון שאת באה לחדר, וואו, אבא פה ירד נו. שאת נכנסת לחדר, ואת אומרת, מה זה כל המגבות האלה על הרצפה? נו. של מי זה? ואז אני אומר לך, זה של מאו, זה של מאו, זה שלי, זה הכל שלי. גועל נפש. מקשיבים ולא שופטים. זוכר שאתה אומר שהמגבות האלה של מעוז? אז אני מקפלת אותם ונותנת לך להתרחץ איתם שוב. מקשיבים ולא שופטים. קדימה. נכון שאת אומרת, תן לחברים את המים? תן למה? תן לחברים את מה? תן לחברים לשתות משהו? כן. אני אומר להם שלא ישתו. למה אתה אומר לאנשים לא לשתות? מה אתה פתחה? מה שלך? היא מלא, אלוהים ישמור. למה? אלוהים ישמור, זה בושות. למה? כי את מפתחת. אני מפתחת, בגלל זה אתה אומר להם לא לשתות? כן, כן. 5 שמיים. מקשיבים ולא שופטים. זוכר שלפעמים אתה מתקשר ואומר לי, אמא, נו, את יכולה לבוא לקחת אותי? אומרת לך, לא, אני בלי המפתחות של האוטו. אני עם המפתחות, אין לי כוח, פשוט. מקשיבים ולא שופטים. נו, קדימה. רגע. נו. אוקיי. אז נכון שהייתי בשירותים היום. נו. נכנסת לחדר, ואז אמרת, איפה המתן? לקחתי אותו לשירותים, נתנתי. שמע, אתה... הייתי הכי גובה. מקשיבים ולא שופטים. טוב, אז... רגע, אני צריכה לחשוב אם יש לי עוד משהו. חוזרים אליכם. אוקיי. אז נכון